אנחנו ממהרים להגיד שלום לאהוד יערי, פרשן לענייני ערבים, חדשות 12. בוקר טוב, אהוד, מה שלומך? בוקר טוב. אז דבר ראשון, אולי בוא תן לנו תקצור של מה קורה כרגע בשיחות בווינה, כי נראה מצד אחד שזה הולך להסכם, אבל אתמול האיראנים אמרו משהו כמו לא נחכה לכם עוד הרבה זמן, והשיחות באיזשהו משבר. בזאר הפרסי. זה כל הזמן הם אומרים, הזמן מתקצר וכו'. אנחנו נמצאים בסיבוב השמיני שאמור להיות סיבוב סיכום. נשארו שם עוד שלושה פרטים שהם צריכים לתפור. האחד לגבי היקף הסרת הסנקציות, השני לגבי הרובה האמריקאית שהאיראנים דורשים, שהם לא יעשו קונס כמו טראמפ פעם נוספת ויסוגו מההסכם, אף על פי שזה הרפובליקאים מבטיחים לעשות. והדבר השלישי, האם כן או לא תהיה בדיקה של אתרי גרעין צבאיים שנחשפו כאשר המוסד לקח את הארכיון מהגרעיני מטהרן. עכשיו, דמותו של ההסכם הזה כבר ברורה לנו. מה זה אומר ביחס להסכם שנחתם ב-2015? זה חזרה לאותו דבר או שיש פה שינויים? לא, לא, אין דבר. אי אפשר לחזור להסכם של 2015 כי המציאות של התוכנית הגרעינית באיראן השתנתה לחלוטין. זאת אומרת, מי שאומר חזרנו להסכם 2015, אני קובע כאן ועומד מאחורי זה, מי שאומר את זה הוא רמאי. אז אנחנו אומרים להיות יותר מודאגים או פחות מודאגים? ההסכם יהיה הרבה יותר גרוע מההסכם של 2015, ואני אומר לך למה. אחד, הזמן שנדרש לאיראן, כאילו המרחק מהפצצה, כמו שקוראים לזה. וטכנית לא ממש כך, אבל המרחק מהפצצה, אובמה אמר בהסכם מ-2015, סידרתי שהאיראנים יזדקקו לשנה, אם הם מפרים את ההסכם, כדי להגיע לפצצה. הרחקתי אותם כדי שנה מכמות חומר גרעיני מואשר שמספיקה לפצצה. בהסכם החדש, לפי כל החישובים של טובי המומחים, זה מקסימום 4 חודשים, וזה ילך ויתקצר. שזה בעצם אומר שאיראן היא כבר מדינה גרעינית בפועל. היא מדינה סף גרעינית, כן, אבל מה שזה אומר, זה אומר דבר יותר חשוב. זה אומר שמאותו רגע שהאיראני מתחיל לאפר, הוא צריך בוא נגיד 3-4 חודשים, אין לך ערובה שהמודיעין שלך מגלה את זה בזמן, שאתה בזמן, בין אם אתה זה ישראל או אתה זה ארצות הברית, שאתה בזמן הזה נערך ומסוגל לתכנן פעולה יעילה, זה דבר אחד. משמעותי, אני לא אכנס אתכם לפרטים הטכניים, אלא אם תתעקשו. הדבר השני, הסרת הסנקציות עומדת לכלול בהדלפה שבאה מאמש, מאנשים שמשתתפים בשיחות ומתנגדים לכיוון של ראש המשלחת האמריקאית רוב מאלי, הסרת הסנקציות תהיה גורפת למור. האמריקאים מוכנים להסיר סנקציות שלא קשורות בכלל בנושא הגרעין ושנשארו בתוקף גם בתקופת הסכם הגרעין של אובמה. כמו, הם יסירו את הסנקציות מעשרות ומאות אישים וארגונים וכלכליים ואחרים שהוטלו עליהם סנקציות בגין נושאים אחרים, לא בגלל העניין הגרעיני. הם מוכנים להסיר את הסנקציות על אותו גנרל איראני דאגן שתכנן את הפיגוע במחנה המחצים האמריקנים בביירות ב-83, מה שעלה בחיי 241 חיילים אמריקנים. הם מוכנים להסיר את הסנקציות מעל האחראים לפיצוץ של אמיה, כן? בבואנוס איירס. אהוד, למה בעצם האמריקאים מוכנים ללכת כזה רחוק? בכל מחיר. כי הם לא רוצים לעמוד מול הצורך להחליט מה לעשות. באנגלית יש ביטוי to push the envelope. לא, זה אני יכול להבין, אבל גם בהסכם הקודם, לפי מה שאתה אומר, ונראה די ברור,
הוא היה הסכם שהם הלכו דרך רחוקה, אבל אתה יודע, בכל זאת שמרו על איזה דופן של קו אדום שהם לא עברו. פה נראה שהם באים למחירת חיסול אפילו בלי להתאמץ. הם כמעט בכל מחיר. למשל, יש הוויכוח עכשיו בינם לבין האיראנים. האיראנים רוצים כבר על ההתחלה, מכת פתיחה, להסיר את הסנקציות ממשמרות המהפכה. זאת אומרת, שהאמריקאים יסירו את הסנקציות מאלה שמארגנים את ירי הטילים על סעודיה, על אבו דאבי, כולל הבסיס האמריקני שם, על החיילים האמריקנים שנשארו בעיראק, בסוריה. תראה, אהוד, אתה מתאר פה למעשה מכירת חיסול. והשאלה שלי היא, האם יש משהו שיכולנו לעשות בקשר לזה? כאילו יכולנו, כוונה ממשלת ישראל. סליחה, אני לא אומר, אני לא מתכוון שזה מכירת חיסול. זה, האמריקאים מתכופפים ככל שהם פוליטית יכולים כדי להגיד, וזו אחיזת עיניים, כי זו לא אמת, כדי לומר, חידשנו את ההסכם, האיראנים עכשיו נעצרים באיזה נקודה. טוב, מה יעשו עם כל החומר הגרעיני שהם השאירו בניגוד להסכם? מה יעשו עם כל הסנטריפוגות המתקדמות שהם פיתחו בניגוד להסכם? זה די נשמע כמו מכירת חיסול. כן, אני רק לא קורא לזה מכירת חיסול. מה ישראל, אבל שאלתם שאלה חשובה. מה ישראל הייתה יכולה? הייתה יכולה ועוד יכולה אולי בעתיד או בהווה. אז יש המון אנשים, היה לי איזה רעיון אחר ברדיו אחר הבוקר, שמיד יגידו לך, אבל זה היה הטעות האיומה של הממשלה הקודמת, שעודדו את טראמפ לפרוש מהסכם הגרעין וכו' וכו' וכו'. אני לא נכנס לוויכוח הנדוש הזה. כן, ביבי, לא ביבי. לגופו של עניין, אני חושב שישראל פשוט הוציאה את עצמה מהמגרש. ישראל שלחה לוין הפקידים בדרג בינוני ממשרד החוץ, לא ממש המשרד היעיל והאפקטיבי ביותר שיש לנו. ישראל לא הרימה קול לגבי טווח הסרת הסנקציות. ועדיין לא אומרת כלום, כן. אתה הרי יכולת לבוא ולהגיד, יש כוחות חזקים בזירה הפוליטית האמריקאית, לא רק אצל הרפובליקאים, גם אצל הדמוקרטים, שאומרים, אוקיי, נחזור להסכם, נעצור את האיראנים באיזה נקודה, כרגע אנחנו לא רוצים משבר שיחשב וחייב אותנו להחליט החלטות אחרות. אבל עדיין, האם אתה מוכן להיכנע לתביעות האיראניות האולטימטיביות כמעט לגבי ההסרה הסיטונית של הסנקציות? פה היינו צריכים להיות. לעמוד על הרגליים. זה אפילו דברים שלא קשורים בכלל להסכם הגרעין. אני רוצה לשאול שאלה שמתחברת לזה. מה אומרות בעלות הברית של ארצות הברית במפרץ, האמירויות, אפילו קטר נראה לי פחות בעייתי מבחינתם, אבל הסעודים, האנשים שמאוימים על ידי איראן. כולם היו רוצים שישראל תעשה יותר. אבל הם לא, אתה יודע, בחדרים סגורים אפילו, האמריקאים, הסעודים יודעים להפעיל לחץ על האמריקאים במידה מסוימת. לא, היחסים בין השליט הסעודי עכשיו, MBS, מוחמד בן סלמן, בין הממשל של ביידן, זה לא... זה לא ימי בוש, זה לא ימי בוש. לא, זה גם לא ימי טראמפ, זה דבר אחר. אבל למה זה? למה אנחנו, למה התקפלנו ככה? ישראל... זה צריך לשאול את אנשים שכאילו מנהלים עכשיו את העניינים. הם לא מדברים איתנו, רק אתה מסכים. הכל. אני לא ראיתי שישראל עושה מבצע של לובי, יכול להיות גם שקט, לא צריך נאום בקונגרס. מבצע שקט רציני מתמשך. כדי להיאבק נגד השרה הסיטונית של תראה, שראש הממשלה ושר החוץ עסוקים בלנסות לתווך כרגע בין רוסיה לאוקראינה. הם איתותם לא בידם. הם... ואתה מצפה ממני שאני אקח את זה ברצינות. אהוד, כמה אנחנו אבל באמת צריכים לדאוג כאזרחים ישראלים? תראה, אני לא מכיר דרך שהאיראנים לא יגיעו
אל מרחק הברגה, אני קורא לזה, מפצצה. אני לא בטוח, אני אומר את זה שנים, אני לא בטוח שהאיראנים רוצים להרכיב את הפצצה. ואני אתן לכם דוגמה. איראן עובדת על התוכנית הגרעינית שלה כבר לפחות 30 שנה. אין מדינה בעולם שהגיעה לפצצה וזה לקח לה יותר מ-5-6 שנים. אבל הייתה מדינה שהפריעו לה ככה, כמו שאנחנו מנסים להפריע לאיראן, חיסול של מדענים ופיצוצים היסטוריים וזה. זה יטריד, זה עת, אבל 30 שנה זה לא במקרה. אתה אומר, הם משחקים את המשחק הכי טוב שהם יודעים. זה לא במקרה, כי איראן מבינה שאם היא אורזת פצצה, קל וחומר עושה ניסוי גרעיני, אז הטורקי, קודם כל, המצרי, הסעודי, האמירתי, מתחילים לעשות אותו דבר, כן. כל אלה רגע אחד. אנחנו לא יכולים להישאר ככה, גם אנחנו צריכים. או, וזה כבר עולם טיפה... זה מזרח תיכון אחר. כן, דיסטופי לחלוטין. זה הסדאט, כשנחתם הסכם קמפ דייוויד, ימים רחוקים 78, מצרים, שר החוץ המצרי דאז, אני פשוט הייתי נוכח בחדר, שר החוץ המצרי דאז אמר לסדאט, תשמע, שכחת להכניס את הסעיף הגרעיני לתוך הסכם קמפ דייוויד. שקדם לשלום ממצרים. כן. ואז סדאט הסתכל אליו, אני הייתי עמום, סדאט הסתכל אליו ואומר לו, עזוב את זה, היהודים אף פעם לא השתמשו. אהודי ארי. אתה לא יכול להגיד את זה. אתה לא יכול להגיד את זה. על האיראנים. על הסעודים ועל המצרים. בדיוק. אהודי ארי, כרגיל, תענוג ומשאיר ומלמד. תודה רבה רבה לך שדיברת איתנו. יום טוב. להתראות. יאללה, פרסומות אחרונות.